sì. C'è una doppia moto, non vado a curare. Ore e fiammi, dovete già allo. Shallo kula, hai beshalo, yo si kula kula, ioro kami, ushido hai, hai beshalo, yo si kula, ioro kami kula kula shues, kula tsadi, hai beshalo, yo si kula. Capai, capai, per la cosa si rifà, capai! Lista! Gishut! Harav Amara Deatra! Shalita! Pishut kol rabbanim! Ma she'avarti hayom, ha'erev! אין לכם שום מושג. אין לכם מושג מה זה יצערה. גם בגיל שלי, היצערה חזק מאוד. אנשים חושבים מי שיש לו זקן לבן, והגיע לגיל מסוים, 73, בעזרת השם, אז היצערה נותן לו לחיות. היצערה חזק מאוד. פרשה של היום, כתוב וישמע יתרו, מה שמוע שמע יתרו ובא, מה שמע? ראשי על המקום אומר, שמע מלחמת עמלק קריעת ים סוף, אלה שני דברים שמע, מה אלה שני דברים ששמע, זה מה שהביא יתרו, מה עם כל הניסים ונפלאות שהיו במצרים, מכת בכורות, הדם, מכת קינים, כל החול נהפך לקינים, ניסים גדולים. איך שהקדוש ברוך הוא עשה הפרדה בין המצרים לעם ישראל, מה כזה לא עניין את יתרו, רק מלחמה של איזה שבט קטן של עמלקים, מבולים שבאו ללחם נגד עם ישראל. זה הביא אותו להתגייר כעת ים סוף. מה שמועה שם? אלה השני דברים. אלה השני דברים הם שהכריחו, הם שהביאו את יתרו להתגייר. יתרו שהיה יושב ברומו של העולם, היה כומר, היה ראש לכל העבודה זרה. היה עשיר, אנשים נשקים לו את הידיים, את הראש, עושים לו כבוד, מכבדים אותו, ועזב הכל, בגלל עמלק בקריעת ים סוף. זה מה שהביא אותו. רבותיי, בואו נסתכל. מה היה התפריט של גאולת עם ישראל ממצרים? 10 מכות. למשה רבינו היה מטה, במטה היו שם רישומים דסך עדש ואחב. הראשי תיבות של דם, צפדיע, קינים, ערוב, דבק, שחין, ברד, הרבה, חושך, מכת בכורות. במטה. ושם לא היה כתוב שתהיה עוד מכה אחרת כעד ים סוף. זה לא היה. לא היה בתפריט. גם משה רבינו, כשכולם יצאו ממצרים, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, משה, אני רוצה להכביד את לב פרעה ואת לב עבדיו, כדי שירדוף אחריכם, וכשיגיע לים, אני מטביע אותו. זאת אומרת שזה הפתעה. היה צורך למכה הזאת? רבותיי, אם תסתכלו טוב בסיפור של עם ישראל ומצרים, כל המכות שקיבל פרעה, ב-70
בפרט המכה האחרונה, פרעה חזר בתשובה. פרעה בעצמו אומר משה רבינו, תתפלל עליי, כולם מתו, כל הבכורים מתו, תתפלל עליי. והנה, תזבחו קורבנות, נתן לו הרבה צאן, תקרבו אותם. כמובן אתם יודעים שהמצרים היו עובדים לצאן, ועכשיו פרעה עומד, תתפללו עליי, תקריבו, תלכו, תעשו. בחז"ל אומרים שמשה רבינו אמר לפרעה, תלווה אותנו. ופרעה ליווה אותם עד הגבול של מצרים. פרעה חזר, כל מצרים הרוסה, הכל. עכשיו צריכים רק ללכת קדימה, לקבל את התורה. והנה הקדוש ברוך הוא אומר משה רבינו, משה, אני רוצה להכביד את לב פרעה, למען שידעו, שידעו, וידעתם, שידעו כי אני השם. מה, המצרים לא ידעו שיש בורא עולם? הרי במכת בכורות כולם ידעו שיש הקדוש ברוך הוא. מה עכשיו לא יודעים? הקדוש ברוך הוא רוצה להטביע את המצרי בים כדי וידעו כי אני השם. מה, לא יודעים שיש בורא עולם? רבותיי, אני רוצה להגיד לכם סוד. אתם כולכם חושבים שאתם יודעים את הקדוש ברוך הוא. תסתכלו עליי. אני אולי אני קצת יותר הזקן שבחבורה פה, אני. תאמינו לי שאני עדיין לא מכיר את הקדוש ברוך הוא. כל יום מכירים אותו, ועוד, כל יום שבא מכירים אותו. כל זמן שאנחנו חיים עדיין לא מכירים אותו. כל רגע ורגע האדם בעזרת השם הוא צריך להתעלות כדי להכיר עוד ועוד את הקדוש ברוך הוא. האדם חושב שהגיע לשלימות, האדם חושב שהגיע לידיעה. האדם מגיע לשלימות רק ברגע שהוא הולך לעולמו אחרי 120 שנה. אבל כל זמן שהוא חי, יש לו עוד מה לדעת, עוד ועוד ועוד ועוד, אין גבול לידיעת של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, נסתכל קצת. פרעה במצרים, במכת בכורות, הגיע לידיעה של הקדוש ברוך הוא. אבל רבותיי, למה הקדוש ברוך הוא הקשיח את ליבו, הכביד את ליבו לרדוף? כי הקדוש ברוך הוא יודע כל מה שיש בלב של האדם. אתם יודעים, רבותיי, הקדוש ברוך הוא יודע מה יש לכם בראש, מה אתם חושבים, מה יש לכם בלב, הוא יודע הכל. אני לא יודע, אבל כאשר הוא יודע. כאשר הוא יודע גם מה אני אחשוב מחר, גם מה אני אחשוב שנה הבאה, הוא יודע. אני לא יודע, אבל הוא יודע. רבותיי, תשמעו טוב. פרעו, הוא למה לאף אחד מה שהוא אחרי חושב. בינו לבין עצמו. הוא אומר, כל הבחורים מתו. אני השארתי חי. כבר, משה רבינו אמר לך, שכולם ימותו, אבל אתה תשאר חי. הוא כבר אמר לך. אבל פרעה, ברור שלא אומר, מי אומר שהקדוש ברוך הוא, שהרג את כל הבחורים, אותי הציל? מי אומר? הרי גם אני אלוה. גם אני אלוה, כמו שכתוב בנביאים, שפרעה היה אומר, לי אורי ואני עשיתני. היה אומר, אני עשיתי את עצמי. מבול. הוא אומר, אני עשיתי את עצמי. שמעתם מישהו שעושה את עצמו? שמעתם סוכריה שעושה סוכריה אחרת, עושה את עצמה? לא. הוא אמר, אני... אז התחיל לחשוב, אבל לא גילה לב אחד מה שהיה חושב. כי אני מפחד. כן, אני אגיד, אני לא אגיד. רבותיי, הקדוש ברוך הוא כשראה את המחשבה הזאת של פרעה, אז עכשיו הקדוש ברוך הוא מיד יתחיל להקשות את ליבו. כן, לך תרדוף. כי כל העולם שואלים, מסכן, מה עשה פרעה? מסכן, כל כך קיבל מכות. כן, אבל הקדוש ברוך הוא יודע מה שיש לו בראש.
כלפי כל העולם, פעוט צדיק, חזה בתשובה, לבית בני ישראל, נשק את הידם של משה רבנו, כלפי כל העולם הוא בסדר. אבל הקדוש ברוך הוא, כלפי הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יודע מה יש לו בראש. עוד חושד שאולי יש לו עוד כוח אלוהי. עכשיו בוא נראה. בוא עכשיו אני אראה לך מי אני. לכן רבותי, התפקיד של קריעת ים סוף, עכשיו בא. אבל הוא בא, וידעו, ככה שידעו בבירור. אם עכשיו, עד עכשיו, היו מסתפקים, או יש איזה ספק, ספק קטן, עכשיו ידעו. וידעו, כי אני השם. רבותי, כל אחד ואחד מאיתנו, כמה הוא צריך, בעזרת השם, להוסיף ולהוסיף, ולהוסיף, להתחזק בתורה, מצוות, מעצים טובים, כדי לדעת את הקדוש ברוך הוא. לדעת את הקדוש ברוך הוא, אין גבול. אין גבול. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם, שמה ששמע יתרו, הוא שמע את החוכמה הגדולה של הקדוש ברוך הוא. הוא הבין את זה. רבותיי, תסלחו לי להגיד לכם את זה. יתרו הוא גוי, הוא גוי שבא ללמד לנו היהודים איך להגיד ברוך השם. הוא היה הראשון שאמר ברוך השם, הוא היה הראשון שאומר, אתה ידעתי כי גדול, רבונו של עולם, היה איזה יהודי שאמר את זה? הוא, יתרו, שעבד כל עבודה זרה שבעולם, הוא בעצמו, הוא בא ואומר, אתה ידעתי, הייתי, אבל עכשיו אני יודע, הוא בא להגיד זה לעם ישראל. למה? כי אצל כמה מיהודים, אם היה להם איזה ספק, אז זה הספק שהסתלק על זה, הספק הזה. רבותיי, יתרו שמע קריעת ים סוף, שמע התפריט החדשה שהקדוש ברוך הוא המציא, איך להוציא את פרעו מהמחשבה שהייתה לו, ועד שגילה אותה, פתאום פרעו עכשיו אומר, איי איי איי, אומר לעבדיו, למה שלחנו אותם? אלום זרוב, אתה אומר למה שלחנו אותם? הרי אתה בעצמך נשקת את הידיים של פרעו, של משה רבנו, הרי אתה בעצמך היית בוכה, הרי אתה בעצמך נתת מתנות, נתת קורבנות למשה רבנו שהתפללו עליך, ועכשיו אתה אומר, אה, למה שלחנו אותם? רבותיי, את זה שמע יתרו. שמע יתרו, עד כמה האדם יש לו ספקות. שמע רבותיי איך שבני ישראל הגיעו למדרגה של זאלי וענביהו. בקריעת ים סוף, ראתה שפחה בים, מה שלא ראה חזקי בבוזי. ראו נבואה, רבותיי תתארו לכם, משה רבינו אז השם משה, ופתאום כל עם ישראל מתחיל לשיר איתו. מאיפה הכינו השירה הזאת? רבותיי, אתם כשאתם שרים, אתם יודעים את השיר. אם אני אתחיל לשיר לכם איזה שיר שאתם לא מכירים, אף אחד לא ישיר איתי, כי אתם לא יודעים. אבל משה רבינו התחיל, והוא השפיע על כל כלי ישראל. אז יש משה או בני ישראל, הוא התחיל, כולם התחילו. ממש, רבותיי, זה אלי ואנביהו. שיר נפלא. רבותיי, יתרו שמע איך הייתה קריעת ים סוף, איך הקדוש ברוך הוא הכניס את בני ישראל, הכין להם תפריט חדשה, תפריט חדש של קריעת ים סוף, כדי לשבור את המצרים פעם ותמיד. והיה ישראל מצרים את השפתיים, ראו השר של עשיו מת, ראו אותו, מת. וכולם רבותיי התחילו, שרת עליהם שכנה. אבל רבותיי, תשמעו טוב. שמע משהו אחר. כשעם ישראל, כשיהודי רוצה להתחזק בתורה, כשיהודי רוצה לקבל עליו עול מלכות שמיים, כשיהודי רוצה לחזור בתשובה, כשיהודי רוצה להתחזק, לבוא לסליחות, הספקות באים. עמלק בא. רבותיי, תאמינו לי, ראיתי את עמלק הערב. הערב הזה, משעה 7 יצאתי
מנתניה, עבדתי שבת בנתניה, שבת של תרוממות, כמעט 600 בני אדם היו במשך כל השבת, הרבה חיזוק, ובאמת, אמרתי עכשיו ברוך השם, אחרי שבת של חיזוק, עכשיו אני בא לאשדוד, איפה אבא שלי קבור, איפה שאני גדלתי, איפה שהכרתי את הצדיק רבי יעקב, עליו השלום, סגי. פתאום, תאמינו לרבותיי, זה לא צחוק. הנהג היה הולך לפי מה שהיה מראה לו, המכשיר, הווייז, ומגיעים למקום, מחסום. 10 מחסומים, כנגיד העשר מכות שהקשרים על המצרים במצרים, וכנגיד זה 10 דיברות, כל פעם עד שאמרתי לנהג, נחזור. מעשה שטן, השטן עמלק לא רוצה שאני אבוא כדי לחזק ולהתחזק. לא רק לחזק, גם אני רוצה להתחזק. כשאני רואה אתכם, אני מתחזק. אני אומר, שווי שבאתי לעולם הזה, רק לראות פנים כאלה, פנים חדשות. אני הייתי פה הרבה פעמים, אבל הנסיעות, חס ושלום, אני מעולם לא אשכח יום אחד, לפני אולי כ-30 שנה או קצת פחות, כל ערב שבת, כמעט הייתי רואה את עליו השלום סגי, הרב סגי עליו השלום. ופעם אחת היינו בבית עלמין, איך יצא הרעיון של המקום הזה? הייתי בבית עלמין, ליד הקבר של אבא, והוא אמר לי, אני רוצה לפתוח מקום. הסתכלתי עליו, בחור, עדיין, אז בזמנו היה רב אלבז, היו רבנים שהיו עושים, הוא כל פעם מביא לי, בחורים בערב שבת, בחורים צעים ככה לבית. ראיתי שבאמת היהודי הזה רוצה, יש לו שאיפות, שאיפה של קדושה. והייתי מחזק אותו, ובבית העלמין הוא אמר לי, מצאתי מקום. אז אמרתי לו בעזרת השם, תתחיל. בהתחלה אמרתי, מי יבוא אליו? מי יבוא אליו? בחור צעיר. אבל רבותיי, אין שום דבר שעומד בפני הרצון. מי שיש לו רצון, כמו איתו. מה שמוע שם אהוב? אז זה הכל. היה לו רצון לבוא. ודאי, גם ליתרו היו ספקות. היה עמלק שבא אצלו, מה אתה הולך? מה אתה עושה שם? אתה עבוד, פה מנשקים לך את הידיים שם, מי יסתכל עליך, יש שם משה רבנו, יש שם אהרון. אבל יתרו אמר, לא אכפת לי, זה מה ששמע, מה שמוע שמע יתרו ובא, שמע, כשאדם מתחזק באמונה, העמלק, השטן בא להפריע לו. אתם חושבים שהשטן שמח שאתם פה? היי עושה סעודה השטן הלילה, אם אני לא הייתי בה. היה אומר, 1-0. ראיתם רבותיי במונדיאל, רק בשעה של הדלקת נרות, התחיל המשחק. בונו שעונה. אז אותו ערב הייתה חתונה של הבת שלי. בסביבות 10 בלילה, בא איזה בן אדם לחתונה, אז אמר לי, הפסדתי 2 דברים הלילה. אמרתי לו, מה? אמר לי, פספסתי את הדלקת מנורה, וצרפת הפסידה. אמרתי לו, הפסדת עוד דבר שלישי. אמר לי, מה? לא היית פה בחתונה, ושמעת את הברכות. רבותיי, איפה שיש קדושה, השטן בא. רבותיי, תשמעו טוב. כעת ים סוף, הים לא רצה להיקרע. לא רצה. היה ויכוח בין הים למשה רבינו. משה רבינו אומר לו, השם אמר לי שאיך שאני
נטייתך ליהיה הים, הים יקרה. הים אומר לו, אני לא נקרא. למה לא רצה? אין לו, אומר, אורחים הקדוש, עדיין, עם ישראל לא קיבלו את התורה. בסדר, משה רבינו, עליו השלום, היה איש אלוקים. היה איש אלוקים. ואני מתאר עצמי, מסכן איזה ביזיון היה למשה רבינו. עומד משה רבינו עם הידיים שלו ככה כלפי הים, וכל עם ישראל מסתכלים, כל עם ישראל במתח, נו נראה מה עומד להיות עכשיו. והעולם רואים איך משה רבינו מתווכח, כן אבל אנחנו הולכים לקבל את התורה. ולא, עד שהקשרו הופיע. אז שאלתי, דוד, השם, למה אתה מבזית משה רבינו? למה? אמרת לו, ניתן אתך על הים, והים יקרה, והים לא נקרה. עד שתאבדת. רבותיי, התשובה היא, הקדוש ברוך הוא רצה להראות לעם ישראל, גם אם אתה גדול כמו משה רבינו, אם אין לך תורה, הים לא נקרא בשבילך. הים לא נקרא. עד שהקדוש ברוך הוא הופיע ואמר לים, תקרא, מהחבים אשר הולכים לקבל את התורה. אז רבותיי, השטן שהוא עמלק, הוא יודע מכל זה הוויכוח. הוא רואה עם ישראל עכשיו, הולכים לקבל את התורה. אז צריך להחליש אותם, להכניס בהם קצת ספקות. זה העבודה שלו. את זה רבותיי שמע יתרו. שמע יתרו, יותר ואדם מתחזק, יותר ואדם רוצה לקבל עליו עול מלכות שמיים, יותר ואדם רוצה ללמוד תורה, להתפלל, לקום להתפלל, המלאק לא ייתן לו, כמו ערב. המלאק לא רצה לתת לי לבוא. תאמינו לי רבותיי, שהסתובבנו, כי הבייס כל פעם מוסיף לנו, 40 דקות, 50 דקות, אין נרדה בסוף, בואו נסתובב. ברגע שהסתובבנו, רב אילן, שיהיה, התקשר. אמר לי, רבי דוד, אמרתי לו, איך? אמר לי, הם יחכו. איך יחכו מסכיני? מה? משמונה וחצי, מה יחכו? הם יחכו. אני מבטיח לכם, קשחו, לא ישכח את זה ממכם. כמו שהקשחו לא שכח. כה אמר השם, חזר, זכרתי לך חסד נועריך. כשעם ישראל יצאו ממצרים, יצאו בלי אוכל, יצאו בלי מים, יצאו בלי כלום, לא צדה, וגם צדה לא עשו להם, יצאו עם כלום. לאן הלכו? למדבר. מי ילך למדבר בארץ לא זרוע, בלי אוכל? היו להם הרבה ילדים קטנים, יש כמה אנשים שילדו 60 ילדים בקרס, 60, כמו 60 ילדים, לא יודע, זה כמו תמרים, 60 תמרים, ככה מסכנים, מה תיתן להם לאכול, איזה אינפוזיה, מה תיתן להם? הלכו עברים, עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר להם, אני אשכח את זה. רבותיי, גם מה שעשיתם, שחיכיתם כמעט הרבה זמן, בשמונה וחצי, עד כמעט 10, חיכיתם וחיכיתם וחיכיתם, ודאי שהקדוש ברוך הוא לא ישכח לכם את זה. הוא לא ישכח לכם את זה. רבותיי, אני אמשיך להגיד לכם, שבבית העלמין, עליו השלום, המנוח שעליו נבנה מקום ויהיה רצון שהמקום הזה יתרחב כן הרצון, בעזרת השם, בעזרת השם, כשקיבל עליו, כשאמרתי לו, טוב, השם יעזור לך, אחר כך רבותיי, הוא התחיל, באתי לראות, אני זוכר, פעם אחת באתי, אחר כך הייתי צריך לנסוע ללוס אנג'לס, ואז קיבלתי את ההודעה שנפל מהחלון. רבותיי, הדבר הראשון שאמרתי, אז מה עם המקום? מה אם זה המקום? מה יהיה איתו? זו תורה וזו שכרה. מה, בחור שעדיין לא התחתן,
שנתן את, את הנפש שלו, הגוף שלו, כדי להציל ילדים, להחזיר אנשים בתשובה, זה מה שמגיע לו. התחלתי לחשוב, רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם יתקום. אז הקדוש ברוך הוא, לא אלמן ישראל, הקדוש ברוך הוא נתן חוכמה לשלמה, לרב אילן גוזלן, שהוא ימשיך. אז הוא ממשיך. הוא ממשיך. ממשיך את הדרך. רבותיי, זה אחרת, אם לא יהיה ממשיך, אם חס וחלילה לא יהיה ממשיך בכיוון הזה של אחיו, עליו השלום, אולי העולם היה אומר, פוף, זאת לא רע וזאת חרה. אם מישהו ידבר עליו, מסכן, הוא הלך לעולמו, נפה מהחלון, וזהו גמרנו. רבותיי, בזה שהוא ממשיך, הוא מחיה את רב סגי. הוא מחיה אותו, מחיה אותו. ובשמיים אומרים לו, אתה רואה, אתה רואה, מה פעלת? אתה התחלת, והנה, הנה, הנה ממשיכים את הדרך שלך. ורבותיי, זה כמו להבדיל, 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 זה כמו אם אתם עולים לאיזה מונית, ושמה אתה צריך לשלם את בעל המונית כל, על כל קילומטר שאתה עושה, עוד, איך קוראים לזה? מונה. המונה, זה עולה ועולה ועולה ועולה. רבותיי, שמה המונה שלמעלה עולה ועולה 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 ועולה. רואים אותו רבותיי שם, התמונה שלו, הוא יצעק, כך הלך. האם היה חי היום? היה עם זקן לבן. היה עם זקן לבן. לא הייתה אותה תמונה. לא הייתה אותה תמונה. הייתה תמונה אחרת. אני כשהכרתי אותו, הייתי עם זקן שחור. עכשיו יש לי זקן לבן. אבל רבותיי, אם היה, אז רבותיי, אצל הקדוש ברוך הוא, זה לא הזקן. אצל הקדוש ברוך הוא, מה שמעניין לקדוש ברוך הוא, זה הפעולה, מה שעשה. אבל הוא לימד אותנו דבר אחד. מה הדבר? שאיפה שיש קדושה, איפה שיש צערה. בזמנו אשדוד, לפני 20 שנה, היה פה, לא היה, לא, החזרה בתשובה לא הייתה חזקה מאוד. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא שלח אנשים, דור דור ודור שב, כל דור ודור, והמנהיגים שלו, המשפיעים שלו, כברוך השם, הוא זכה להשפיע על אנשים שעליהם אומרים שאפילו הצדיקים לא יכולים לעמוד במחצתם של בעלי תשובה. זה זכות, זה זכות גדולה. ואת זה רבותיי רצה יצר הלילה לקלקל. הוא רצה לקלקל את זה, רצה לקלקל. וחזי השם, חזי השם, שהוא לא הצליח. אני רבותיי רוצה להגיד לכם משהו. היום כל מי שמדבר עליו, מסכן, הבנה, פתאום, מה תהיה התשובה? מה תהיה התגובה מיד? כן, מה שבנה, זה ממשיך. תתארו לכם כמה מאות, אולי אלפים של אנשים שחזרו בתשובה במקום הזה. מי יודע? כמה עלה, אני בטוח. זה כבר 21, זה כבר יותר מ-25 שנים שהוא כבר התחיל התנועה הזאת של להחזיר אנשים בתשובה. אני בטוח, רבותיי, אני בטוח שיש אלפים. והצערה, קשה לו להפסיד קליינטים. הוא לא רוצה להפסיד קליינטים. הוא רוצה שהקליינטים יישארו תחת שבטו. רבותיי, הוא לא רוצה שתתחזקו, זה עבודה שלו. אבל ברוך השם, שאתם יודעים את הכלל הגדול. מה הכלל? איפה שיש קריעת ים סוף, יש עמלק. איפה שיש אמונה, יש עמלק. איפה שיש תורה, יש עמלק. איפה שיש דבר של קדושה, יש עמלק. זה מלחמה. זה מלחמה. לכן הקדוש ברוך הוא כתב בתורה, מחמת השם בעמלק,
דור דור. זה מלחמה, לכן אי אפשר להגיד איזה יום, זהו גמרנו, אני שלם. אתה לא שלם. אתה מעולם תגיע לשלימות כעת, תמיד היית שערה. הוא יבוא, תמיד הוא יהיה, הוא תמיד, הוא משתנה, פעם בככה, פעם בככה, הוא יכול להיות רב עם זקן לבן, יכול להיות עם קוקו, יכול להיות עם עגילים, הוא יכול להיות יכול להיות כמו אישה, יכול להיות כמו בן אדם, יכול להיות כמו ילד, הוא משתנה, כפי הטבע של האדם, הוא יכול לעשות, להיות ממש, אומר המסילת ישרים, האויב הגדול שישלחה, זה השטן, היצרה. אתה עולה למיטה, הוא עולה למיטה, יחד איתך. אתה יורד מהמיטה, הוא יורד מהמיטה. אתה הולך לאכול, הוא הולך איתך לאכול. אתה הולך לפוש, אתה לא הולך, הוא ילך איתך. הוא לא יעזוב אותך. הוא לא יעזוב אותך. רבותיי, אני רוצה לספר לכם סיפור. סיפור של אמונה. שמעתי אותו השבת שעבר. במצווה של הנכד שלי, ושמה היה אדון תשובה, שהבן שלו נשוי עם הבת שלי, והוא סיפר, הוא אשתו עסקים במילאנו, אז הוא הולך למילאנו כל שבוע, וחוזר לשבת, סיפר למה שהוא, אמר רבי דוד, הייתה איזו סעודת הודיה במילאנו, והזמינו אותי לסעודה, אני מכיר להם משפחה, משפחה של צדיק, קוראים להם צדיק. ופשוט שאלתי אותם, למה אתם עושים סעודת הודיה? למה? מה הסיבה? אז הם אמרו, אנחנו זה כבר 15 שנה, 14 שנה, אין לנו ילדים. ופעם שמענו איזה שיעור על העניין ללכת להשתתח על קברי צדיקים. אז אמרנו לעצמנו, אמרתי לי, אז הזוג החליט ללכת למרוקו, להשתתח על קברי צדיקים. אז הלכו למרקש, הלכו לסווירה, והתחילו, הלכו לבית של רבי חיים פינטו, הבית איפה שאני נולדתי. ופשוט, כשהגיעו לשם, היה שם איזו קבוצה של ישראלים, שהיו מצלמים פה ושם, ואיזה אחד ראה איזה פתק שם היה, כאן החדר איפה למד רבי חיים פינטו עם אליהו הנביא. אז החליט צחוק, אליהו הנביא. עוד משוגעים אנשים, מאמינים לשטויות כאלה. קבוצה, התחילו לצחוק. טוב, יצאו משם. הזוג הזה הלכו לראות איזה בית כנסת אחר, משם הלכו לבית עלמין, תשמעו טוב מה קרה. הגיעו לבית עלמין, לקבר של רבי חיים פינטו, עוד שם הקבוצה הישראלית, אותו בן אדם שצחק בבית של רבי חיים פינטו, אומר, מה יש לאנשים לבוא לבקר, לבוא להתפלל, מה משוגעים? איזה בית עלמין, אנשים כבר מתו, מה, בנו עליו כיפה, מה? אז הגברת צדיק לא יכלה לסבול. התחילה לצחוק, היא מדברית טוב עברית. אמרה, מי אמר לכם לבוא להתפלל פה? מי אמר לכם? זה מקום קדוש, אלה שבאים להתפלל בבית שלו, הוצאתם לעז. על אליהו הנביא, על רבי חיים, ופה גם, פה אתם רוצים ללכת למוזיאונים? מספיק מוזיאונים. למה אתם פה במקום הקדוש, יש פה הילולה, עושים אלפי אלפים באים, צריך לצעוק, אמרה להם. תסתכלו עליי. אני משפחת צדיק. יש משפחה אחת במילאנו. זה אני ובעלי. אין לנו ילדים. 15-14 שנה, אין לנו ילדים. בעזרת השם, תבואו שנה הבאה, תבואו למילאנו, תתעניינו על המשפחה שלנו, ותראו שיש לנו ילד, או ילד או בת. וואו. אז אני מסתכל על אדון תשובה שמספר,
אמרתי לו, אז מה היה בדיוק? הסעוד אותו דייה, בשביל מה היה? היא בהיריון. לא רבי דוד, ילדה בת. רבותיי, כשהצערה, כשעמלק רואה דבר כזה, הוא ישתוק? הוא לא ישתוק. הוא לא ישתוק, זה קריאת ים סוף. רואה קריאת ים סוף, רואה יהודי, שנקע לו הים, השם עזר לו. אז מה יעשה היצער? ישתוק? הוא לא ישתוק. עמלק זה גם מטריה ספק. איך נספקות? סיפורים כאלה שומעים אותם כל הזמן, כל הזמן סיפורים כאלה שומעים אותם ושומעים אותם ושומעים אותם. רבותיי, מה צריך לעשות? צריך רבותיי לדעת דבר אחד. והוא, בעזרת השם תקבלו עליכם להמשיך לתמוך במקום הקדוש הזה. זה מקום שכבר אפשר לומר על המקום הזה ש... הוא נבנה עם דם. אתם מבינים? אתם, יש כאלה, הרוב פה עוד לא נולדו כשהמקום הזה התחיל. התחיל כשרב סגי עליו השלום, כשהתחיל לבנות אותו, הוא בנה אותו עם דם. ולכן ברוך השם, עדיין קיים. כל דבר יש לו קיום כשהוא נעשה במסירות נפש. כל דבר שנעשה במסירות נפש, יש לו קיום. דבר שאין בו מסירות נפש, אין בו קיום. אני יכול להוסיף אתכם בדברים, פשוטכם? כן, לא מפריע לכם? הייתה לי שאלה הבוקר. הייתה לי שאלה עצומה. למה פרשת יתרו נקראת על שמו? יש הרבה בחז"ל, אבל אני רוצה להבין, הייתי רבותיי אצל הבן שלי בנתניה, פתחנו שם ברוך השם בית מדרש גדול, והייתי יושב עם הנסיעות שאני מסייע, אני קם בבוקר מוקדם, התחלתי, דוד, בוא, אומרים שמי שמחדש חידושים בשבת, זה סגולה גדולה. שבת, השם נתן לו את השבת כדי לחדש בו חידושים. כל השבוע תרודים פה ושם, והשבת הפחות ללמוד קצת ולחדש חידושים. אז דוד, בוא, אבל בוא תחדש משהו, לא מה שאתה יודע, מה שאתה יודע, אתה יודע. עכשיו בוא, למה השבת, למה הפרשה הזאת נקראת על שם יתרו? למה לא נקרא לה על שם משה? משה רבנו, הוא שנתן לנו את התורה. פרשת משה. אין הפרשת שקוראים אלא פרשת משה. יש פרשת להבדיל, פרשת בלק, יש פרשת קורח, יש פרשת פנחס, בסדר, אבל בוא, חיי שרה. משה, התורה הקדושה, משה. הבעל התורים אומר, משה זה אותיות השם. משה, אותיות השם, זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא מדבר מתוך גרונו של משה רבינו. משה ידבר והאלוקים יעננו בקול. איי, איי. תתארו לכם רבותי משה רבינו, עומד מול מיליוני בני אדם ומדבר איתם, בלי רמקול, בלי כלום. כולם שומעים. פלא פלאים. למה אני נקרא לפרשת עשרת הדיברות? למה יתרו? למה יתרו? רבותיי, הגעתי למסקנה. שעם ישראל הבינו מה שיתרו הבין לבד. יש אנשים שמבינים מכיוון ראו הסיבה, יתרו לא ראה כלום, והבין מתוך שלא ראה כלום. אני אסביר. עם ישראל, רבותיי, אני מתאר לעצמי, מגיעים לים, רואים ים, מאחוריהם יש המצרים. אין איפה ללכת. מיליונים של בני אדם, נשים, ילדים, הבהמות, צאן, חמורים, גמלים, הכל, כולם עומדים מול הים. איך, מה יעשו? רבותיי, תשמעו טוב.
לפעמים קורה לנו שיש לנו בעיות. לא יודעים מאן לצאת. לא יודעים. אשא עיני להרים. מאיה אבו עזרי. יש לכם אמונה. אז עזרי עם השם. רבותיי, כאן רבותיי, עם ישראל. היה השם צריך ללמד להם. עד היום היו מפונקים. עד היום ראו ניסי ונפלאות. עכשיו הקשור רוצה לתת להם לימוד של אמונה וביטחון ולהיות ממש רק בוטחים בהקדוש ברוך הוא. הרבה פעמים, אומר בעל שם טוב, גם רב נחמן בריסלב, אומרים בשניהם, יהודי אף פעם אינו לבד. תמיד יהודי איש איתו הקדוש ברוך הוא. ברוך השם, איש לנו עמילי שעין, בורא עולם. בורא עולם, ברוך השם. לפעמים רואים הכל סגור, הכל סגור, אין דרך. לכם אין דרך, אבל הקדוש ברוך הוא יש דרך. למה? כי הוא הבוס. הוא הבעל הבית. הוא יכול. מציפה שהיה מקרה. לא רק נקרא, אלא חזל אומרים שנקרא. לכל שבט ושבט נקרא השביל מאיפה הוא עבר. רבותיי, זה דבר מבהיל, מבהיל, מבהיל. מבהיל. את זה רבותיי בני ישראל ראו, ראו. ראו את זה. הגיעו לאמונה חזקה. אז הם היו צריכים להמשיך באמונה הזאת, אלא קצת רפו ידיהם מהכנה למתן תורה. כל הניסים שהשם עשה לבני ישראל בשביל התורה. רבותיי, אז בא עמלק. יתרו רבותיי, וישמע יתרו, מה שמועה שמע? שמע את המעמד הנורא שהקדוש ברוך הוא נתן לבני ישראל כש... לא היו אף סיכויים, זהו, אין מה לעשות, אולי עכשיו הולכים לליבוד, אולי ימותו, זהו זה, מיד הקשור מצא פתרון, פתחים את הים. אבל שמע משהו אחר, כשהיצר רואה איך שאדם מתחזק, הוא בא, רודף אותו. רבותיי, הפרשה הזאת של יתרו, למה קראו לה על שם יתרו? מסיבה שבא גוי אחד ונותן לנו לימוד, לנו להיהודים. מלמד לנו עד כמה צריך להאמין בהקדוש ברוך הוא. עד כמה צריך, כשאתה מתחזק, תמשיך להתחזק. אל תתייאש, אל תיפול, אל תרד. אחרית היצר מחכה לך. רבותיי, כל יום אנחנו קוראים את פרשת לזכור את עשרת הדיברות, כל יום קוראים את פרשת קריעת ים סוף, יציאת מצרים, כדי לזכור דבר אחד. כשאדם מתחזק, היצר הרע לא ייתן לו להתחזק. ינסה להפריע לו, אבל, והדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו. העיקר הוא שאתה תתחזק, אתה תעשה מאמצים, והקדוש ברוך הוא יעזור לך. לכן רבותיי, הפרשה הזאת נקראת על שם יתרו, כדי יתרו עשה סעודה. שמעתם רבותיי, אדם שעושה סעודה בשביל אחרים? לא. אם אני היה לי נס, אני עושה סעודת הודיה. לא שמישהו אחר עשה את זה בשבילי. בא יתרו ועושה סעודה לכל עם ישראל. בואו נעשה. הוא אומר להם ברוך השם. מישהו אמר ברוך השם. רבותיי, הרבה דברים. פרשת יתרו היא הקדמה למתן תורה. כל ספר, יש הקדמה לספר. הסיפור של יתרו, וישמע יתרו, זה הקדמה של התורה. זה הקדמה. מי שרוצה לקבל עליו עול תורה, שידע שיש יצרה. לא ייתן לו. אם כבר אתה יודע, מזהירים אותך, היצרה לא ייתן לך להתקדם, אז כבר אתה יודע את זה. רבותיי, אני מודה לכם שחיכיתם, ואני מודה לקדוש ברוך הוא שחזרתי לרעננה אחרי שדברתי עם רב אילן. עוד פעם חזרנו, אבל היה נס גדול. מה הנס? כשאמרתי בוא נחזור לאשדוד, מיד פנינו לדרך שהייתה ממש שנייה אחת ברגע שרצינו לחזור לאשדוד.
רבותיי, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ישמור אתכם מעין הרע. הקדוש ברוך הוא ייתן לכם אריכות ימים ושנים. ושהקדוש ברוך הוא יפתח את ליבכם בתורה וביראת שמיים. תנו יד אחד לרב אילן להמשיך להרחיב את המקום הקדוש הזה. תנו לו יד, ובעזרת השם אתם תעזרו, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעזור, וכולנו יחד נעזור, ויהיה רצון שנזכה כולנו יחד לביאת משיח צדקנו, במהרה בימינו אמן. יהי רצון. לשבת כולם, קודם כל מחיאות כפיים מכבוד מעלת מורנו ורבנו, מודים לו ברכת, מודים לרבנן, שני דברים אחרונים. השם של הסמ"ך במלואו זה ראשי תיבות, אין לעשות סעודת מצווה, כי גם פה הוא רוצה להפריע, ויש סעודת מצווה. אז מיד לאחר השיעור כולם לעשות נטילת ידיים ולשבת לאכול. דבר נוסף, אתם יודעים, מורנו הרב, שועי העולם מגיעים אליו בכל מיני תפקידים, בכל מיני אנשים עשירים, בכל מתנה שהרב יבקש ייתנו לו. אבל אני לא יודע אם נותנים לרב מתנות כמו שבילדי שגיא ויעקב נותנים לו. עוד מורנו הרב, יש פה תיבה, הרב היה אצלנו בשנת תשס"ז, תיבה של קבלות בראש השנה. והרב אמר לנו לשים אותה בהיכל. ושמנו אותה בהיכל, היא נשארה כמו שהיא, עם כל הפתקים בפנים. אז התיבה הזאת צריכה להמשיך להישאר בהיכל, אבל היא חצי מלאה, יש פה כל מיני פתקים של כל מיני בחורים שקיבלו אז כל מיני קבלות. אז יש פה עוד פתקים, תחשבו שזה ראש השנה, אנחנו ראש השנה לגנות, זה גם ראש השנה, ויש פה עתים, שכל אחד יקבל קבלה. אתם יודעים, מורנו הרב, הוא מקים תורה ונותן צדקה ברמות מטורפות בכל העולם כולו. אם רוצים להזכיר הכרת הטוב למורנו הרב, צריך להתפלל עליו לרפואה שלמה. לאריכות ימים, לבריאות, לכוחות. אז כל אחד, מי שרוצה באמת לשמח את הרב, יקבל איזה קבלה, נרשום פה על הפתק, הנה יש פה פתקים, נרשמו, תשימו את זה פה, זה חוזר, 16 שנה זה היה פה, משנת אב, שעים זמזיים, זה עוד כתוב פה לזכותו של החייל גלעד שליט, הוא כבר התחתן שלו להגיד נראה לי. אז זה נמצא פה לפי בקשת מורנו הרב בתוך התיבה. אז כל מי שרושם, שים את זה פה בצד, קח את זה פה לצד, עם כל העתים, כל מי שרושם, בעזרת השם, יקבל את ברכתו של הרב. הרגע, שנייה, שנייה. בואו נפתח פה, כולם יעברו מפה, תביאו את זה פה, תביאו את זה פה, תביאו את זה פה. אביך נביא את השם, עכשיו נביא את זה פה, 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 נביא את זה